למה הספרים סגורים ביום שני? מי הם בכלל? אני עליתי על זה, חבר'ה. זה דת. יום שבת זה היהודים, נכון? יום ראשון זה הנוצרים. יום שני זה הספרים. ספרות. זה לא נראה לך דת? אתה נכנס כזה למספרה. הולי, הולי. שמים לך תלית שחורה כזאת. ניטול לך את הראש. לא? זה יכול להיות שזה לא דת, אבל בטוח... זה קאט.